פה אפשרות לייצר היקפים בלי הרבה מאמץ. באתי בלי ציפיות. היום אני יודעת שהתוצאות היו מצוינות. ירדתי בהחלט בהיקף בידיים, ששם רציתי להוריד בהיקף. זה נראה הרבה יותר טוב. אני מקווה את הרבה מחמאות שהיד התקפלה הייתה הרבה יותר גדולה מעכשיו. ירד לי בהיקף הבטן, ששם היה חשוב לי להוריד מההיקף.